אני פשוט לא מבין איך זה יכול להיות שאין תוכנית לימודים, דרך כלשהי לתת לילדים, לנערים כמו ילדים שלי, שיעורים מהירים, יעילים באנגלית, שיתפסו משהו, שידברו לא כמו ישראלים שוברים שיניים כשההורים שלי רוצים לדבר איתם. וההורים שלי מתלוננים, סבא שלי אני זוכר עליו השלום, למה? Why don't you teach them English? אתה דובר אנגלית, אשתי במקרה ישראלית, אבל גם אלו ששני ההורים דוברי אנגלית. ההורים שלהם מתלוננים, הילדים גדלים עם עברית, פשוט, וכשאתה מדבר איתם על לימוד, על משהו רסמי, על משהו, איך אומרים, קשור לשיעורים, הם מיד סוגרים את זה פיקציה, גם בבית ספר זה פיקציה, שיעורי אנגלית, זה ידוע. תגיד את זה עוד פעם, גם בבית ספר זה פיקציה, שיעורי אנגלית. גם בבית ספר זה ידוע ששיעורי אנגלית הם בדרך כלל פיקציה. עושים זה, כמו כל הישראלים שחושבים שכאילו עושים רושם באנגלית, ובעצם עושים צחוק מעצמם. ואצל ילדים שלי זה לא רק צחוק מעצמם, זה ממש חסר להם. אבל צריכים משהו קצר וקולע, זה העניין. החבר'ה פה, ישראלים הם לא כמו חוצניקים, שיושבים ושומעים וכאילו ילד טוב ירושלים, זה כבר לא קיים. אין מקום? אין מקום יותר? צריכים משהו קולע. תגיד משהו קונקרטי על החרדים, למה החרדים דווקא צריכים קצר? אני חייב להגיד לך משהו, בציבור שלנו יש, תקרא לזה בעיה, תקרא לזה פשוט תמונת מצב. לומדים לימודי קודש, גם בנים, בעיקר בנים, אבל אפילו אצל בנות הנקודה הזו קיימת. אז יש כבר יחס של ביטול לכל דבר אחר. ובכן גם לימודים שהם בוא נגיד רק אחות וטבחות כמו שהרמב"ם אמר, שעוזרים להם, הם פשוט לא מתייחסים אליהם. ואם תגיד להם חייבים אנגלית, אם זה ייראה אקדמי, הם לא יצאו לקבל, הם לא יצאו, פשוט לא יהיו פתוחים צריכים לעשות זה צ'יק צ'ק, משהו כזה, כמה מילים, חלק של החיים, הם צריכים לחיות אנגלית, זה מה שהם צריכים, לא ללמוד אנגלית. אז כך אני שומע שהתוכנית שלך עושה בדיוק את זה. אדרבה, בוא נשמע, בוא נראה. אני מאמין שילדים שלי צריכים משהו קצר, יעיל, שבעצמם יראו שתופסים מילים, משהו קשור לחיים, לא קשור לחיים, אלא בתוך החיים, ושבאופן אוסמוסיס, כאילו יקלטו את זה איכשהו מתוך הדברים, ולא יותר מכמה דקות כל פעם. האנגלית חסרה להם כמו אוכל. קודם כל, כמו שאמרתי לך, כשההורים שלי באים, הם רוצים שיח ומשא ומתן איתם. אבל בעצם אפילו כל הזמן, כל השנה, הם צריכים את זה. גם ההורים שלי על הטלפון, גם באים חוברות לפעמים.